מעיין דביר, מקום נמצא ליד גבעת זאב, תחת לגבעת זאב, מקום יפה, השם דביר זכרונו לברכה. מים לא עמוקים, מים נקיים יחסית, כולם נכנסים, ממש על הכיפה. בנות, לשם המחשה אתן נכנסות למים או לא? לא. למה לא? הנה הבחור הנחמד, נכנס למים. יש לי פשוט נעליים, אין לי כוח להוריד אותה. מה אני אעשה איתו בשער? מה אתה רוצה שאני אעשה? בוא נשאר אחי, נשאר בתוך המים, נשאר פה אפילו אני בא להיות במים בלילה. אחינו אחלה זולה פה, רק תיכנס. בריחה כזאת אני מיציתי, אנחנו תקועים. מה זה בלחה? צודק. איך עשית מקום ריק, הנה אתה בבנייה פה למטה שגיבלת זאב. לא, אנחנו לא תקועים, אחי. כבר אחי נכנסתם בקטע שלך. אתה עומד כאן? אתה עומד? כן, עומד. עומד, הנה הוא עומד. אתה יודע, עם החשש שיש כשיש אנשים בפנים, זה יותר טוב. כן, אבל... תעשה עוד סיבוב אחד. אה? תעשה עוד שחייה אחת. יכול לעשות לך 200 פעם. לא מפריע לי, לך שחייה עכשיו חצי שעה. ככה בצלילה, ככה שתצלול ותחזור, כן. עכשיו, הוא שוחה פרפר, חתירה, חזה, כן, מפרד אמה, איזה דג, איזה דג. הוא עומד במים כל הגובה מטר. מעיין דביר. באתי בים חול, הנה החבר'ה. מאיפה אתם? מה אתם עושים אתם בחזרה? כן, לרמת שלמה. לא לרמת שלמה, בעצם אני לגילו. אתה לגילה? ככה זה נראה מלמעלה. הנה, תפס אותך. יאללה, אחי, אני אסחר. עוד פעם.